אני אשאל שאלה שהיא שאלה מאוד כואבת, שאני חושב שמעסיקה את רובנו, ואם לא, אז תעסיק. וזו שאלה של חינוך לתפילה. לא מספיק הקשיים שלי, שלנו, של כל אחד מאיתנו עם התפילה, עם הזדהות, עם שייכות, אנחנו, מה לעשות? גם יש לנו ילדים, ואנחנו רוצים לחנך אותם לתפילה, וודאי וודאי לא לאנוס אותם לתפילה או לכפות עליהם, ואם הרב תיאר את המשבר הגדול שקיים בציבור הדתי, אז הוא לא פוסח רק על המבוגרים. ופה אני אשמח אם הרב יוכל להקדיש כמה דקות, לא הרבה יותר מזה, על מה נכון, אפילו מה לא נכון, בנושא של לחנך לתפילה, לילדים וצעירים. קודם כל, ילדים צריכים לבוא לבית הכנסת. ולא כמו שראיתי, מזעזע בכל קנה מידה, אחד הרבנים הגדולים בארץ, שכתב שתפילה זה אבוידה, ולא להביא ילדים לבית הכנסת. אמא של רבי יהושע הביאה אותו לבית המדרש בהריסה. ואין ספק, אני מכיר את השלה, מכיר את המשנה ברורה, לא יכול להיות שישנו יסודות ברורים. ילד שרואה אדם מתפלל, המציאות שלו משתנה. אני מודה לקדוש ברוך הוא שראיתי הרבה יהודים גדולים שמתפללים. לא רק מורי ורבי רב דוד. כילד. כילד, כן. ראיתי את רב שלמה זלמן, זה שינה אותי. והוא לא התפלל שום כוונות מקובלים. אבא שלו התפלל אולי, אבל לא הוא. אבא שלו היה ראש שיבת המקובלים, לא הוא. הוא לא התפלל שום כוונות. אבל תפילה שלו זה היה תפילה. ילד, ואני בתור ילד, הייתי הולך להתפלל. וצריך להביא ילדים לבית הכנסת. ואם ילד מפריע, גם באמצע תפילת 18, תצא החוצה. אבל לא יכול להיות השטות הזאת, שלא מביאים ילדים לבית הכנסת. יש סיפור יפה על הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שהוא הגיע בחוץ לארץ לזה בית כנסת, והוא אומר חושך פה. אז אחד אומר לשני, תשמע, אולי כדאי להדליק את המנורות של יום כיפור שאנחנו מדליקים. אתם מבינים, בשבת. אז הוא אומר, לא חושך פה. ניגש אליו פרופסור לעיניים, אומר לו, הרב, לא חושך, כנראה יש לך בעיות בעיניים, אני מוכן עכשיו לקחת אותך לקליניקה שלי, לבדוק לך את העיניים. אז הוא אמר, לא, אתם לא מבינים, חשוך פה, אין פה אף ילד. חד משמעית, שילדים יתרוצצו בבית הכנסת, ברמה מסוימת שגם יפריעו, אני לא רואה בזה בעיה. ברור שילד שצועק, אז תיקח את הזה ותצא איתו החוצה. אבל צריך לקחת ילדים לבית הכנסת. ושילד בבית הכנסת לא יחווה, כל מיני פנצ'ר מריחים מאחרים, שצועקים על הילד להיות בשקט. לא. שילד יחווה ויראה אנשים מתפללים. אני אספר לכם סיפור שאבא שלי, זכרונו לברכה, סיפר לי. שערי חסד היה בחור שדתלש. אחרי כמה שנים, אבי רואה אותו, מניח תפילה. הוא שואל אותו, תגיד לי, מה קרה לך? תספר לי, איך עזרת? אמר לו, השמע ישראל של הרב חרלאפ לא מרפא ממני. ואני לא מסוגל להמשיך, כי אני כל הזמן שומע את השמע ישראל של הרב חרלאפ. תבינו מה ההשפעה על ילד שזה. זה קודם כל. דבר שני, דעתי האישית, ילד לא צריך לקפות אותו לבוא לבית הכנסת. זה הטעות הכי גדולה. טעות הכי גדולה שקופים ילד לבוא לבית הכנסת. זו דעתי, אני יודע שיש חולקים עליי. אני תמיד אמרתי לילדים שלי, אתה רוצה לבוא להתפלל? טוב, לא רוצה, שבת שלום והלכתי. אני יודע שיש הרבה אנשים שלא עושים ככה. אני חושב שילדים קטנים זה באמת מראה מרהיב לראות אבא שיושב עם הילדים לידו בבית הכנסת. לדעתי ברגע שהילד מגיע לגיל בר מצווה, עדיף שלא יתפלל ליד אבא שלו. אם רוצים שהוא יתפלל, אם רוצים רכושנות דתית, בבקשה. אם רוצים שהוא יתפלל באמת, עדיף שלא יתפלל ליד אבא שלו, זו דעתי. כי הוא צריך לעמוד לפני השם. והוא לא צריך לחשוב שמישהו מסתכל עליו איך הוא מתפלל. אף אחד לא צריך. אני חושב שהמציאות שבבתי ספר נותנים ציון על תפילה, זה חוצפה
ועזות מצח של מורות, מאיפה הם יודעים איך ילד מתפלל? מה, הם בוחני כליות ולב? מאיפה עזות המצח הזאת, על פי כמות הנדנודים? על פי מה? באחד המקרים, נספר סיפור מסמר שיער. אחת הבנות שלי, המורה אמרה שהיא צריכה לדבר עם אמא, כי יש לה בעיות באמונה. אני בחיי לא פגשתי ילד עם בעיות באמונה, פגשתי הרבה מבוגרים, לא פגשתי ילד. מה הבעיה? היא לא מתפללת. שואלת איתי אשתי שנמצאת פה, את אותה אחת, והיא אמרה לה, צריכה לדבר עם אמא. טוב, צריכה לדבר עם אמא, את מדברת. אז היא שואלת אותה, למה את לא מתפללת? אומרת לה, אמא, את חושבת שזה כל כך פשוט לעמוד לפני השם? אני ממש מפחדת. זה הבעיות באמונה, אתם מבינים? זה ראש דפוק. אני חייב להגיד שבבתי הספר הפכו את התפילה לכפייה. אנחנו מפסידים מזה עולם ומלואו. עולם ומלואו, במקום שילד יבוא מרצון. לא יכול להיות שזה יהיה השיעור הראשון של הרסריות של בתי הספר. מה זה הדבר הזה? זה לא יכול להיות הדבר הזה. תפילה צריכה לילד לבוא מרצון. ילד צריך שהוא ירצה להתפלל. צריך להאהיב את התפילה. ואפשר להאהיב את התפילה. תפילה זה דבר מדהים, ואפשר להאהיב את התפילה. וצריך להתפלל לסייעתא דשמיא הגדולה, כי בלי סייעתא דשמיא, הזכרת את הרב שטיינזלץ, הוא אמר שחינוך ילדים זה 90% סייעתא דשמיא, ועוד 10% סייעתא דשמיא. אז אני לא אומר שלא צריך לעשות, צריך לעשות הרבה, אבל צריך הרבה סייעתא דשמיא.